אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. איך נפרדים ממך, אבא? איך נפרדים ממך שהרסלת אותי ביום שנולדתי והיית לצידי כל יום ויום בימי חיי? אני מאחל לך אושר בכל מקום שאתה נמצא. להיפרד באמת, אני לא חושב שאני יכול. מאמין בעצמי. אבא, אני אוהב אותך והמשפחה אוהבת אותך והילדים שלי אוהבים אותך, יואב, אמיר וגלי, יהיה שלום. תשאירי לי שיר חדש חדש, שיעיר ליבי ואת מיתרה. אני מקווה שיהיה לך חיים שמחים. אני מקווה שהספקת. שאפילו אם לא מיצית, לא הלכת מאיתנו בתחושה של החמצה. אני אוהב אותך ואני אתגעגע אליך. שרה, אני רוצה להצטרף לאחים שלי ולהגיד תודה על זה שהוא נתת לו שנים כל כך מאושרות. אהובי, זה עבר מהר מדי ונגמר מוקדם מדי. אתה חסר לי נורא וקשה לי להאמין שאי פעם אתקבר. ולבנים ולבנות ולנכדים, אני אוהבת אותך נורא, אתכם נורא, כמו את עדי שלי. אתם חלק ממני ותמיד תהיו. סבא שלי, אני אתגעגע תמיד, ואני אוהב אותך תמיד. אתה כוכב בשמיים ובלב של כולנו. שיעיר ליבי ואת מיתרה. מאחלת שלא נדע יותר סתם, כל האנשים שיושבים פה.